הוביל את רמת השרון השנה, ראינו אותו בשנים האחרונות. גל גליזמן הוא כאילו מהוותיקים ויותר מנוסים יחד עם איגור סימן שזרוק עכשיו לסעד. שחליט, סליק קודם כל, מחלקת הנוער, ואתה רואה הרבה ילדים. ונצמן הולך הסל. הרבה ילדים שעולים ממחלקת הנוער לקבוצה, בוגעים, עובד את החצי מגרש. שניג ייקח את הזריקה, שניג יחדיק, כדור חוזר, אבל זה יופי, אתה ראית על איזה גובו, לא, חסם את עצמו, נכון? חסם את עצמו? כן. נתיים ספוקויני, בן ספוקויני, שוב שטרנברג מסתובב בשמאל קצר, ריבון התקפה אצל וושינגטון, עושה ממנו שתי נקודות. שחקת יפה מאוד, נתניה, ונהיה את הכדורכי בצירים, ועוד שיתופים, תחזור להגנה. כן, זה היה מתפרץ אחרי סל של גילינסקי, 8 שניות ראשון הזריקות, נותן לסימין מרחוק, סימין עם השלושה. וואו, איגור סימין. איגור סימין, אילו בן ה-25, מאבד את המסירה הזו לגילינסקי. ג'קסון הולך עם הפלוטר. כן, הדבר הזה עוד איבוד כדור, הפעם של רמת השרון, מתפרצת נטניאטית עם האדם שילך לטבעת ויניח שתיים קלות. חמש, סימין מבטר על הזריקה לטובת כדור למוסקוביץ' שמסתובב וקולע. מוטי מוסקוביץ' לא כמה תקופות בליגת העל, אבל הליגה הלאומית זה הליגה שלו. איזה יופי, הסייג מוריד זה לשתיים. של תומר הסייג, זה סל שלו. הסייג פשוט לוקח לו את הכדור מהידיים. נתניה רצה עם מושקוביץ, מושקוביץ לוקח את זה פנימה באלגנטיות. דורפים. עכשיו זה קשה, מושקוביץ על מושקוביץ, ויש נקודות. של מושקוביץ. של מושקוביץ. זה קשה, זה... אני אוהב את זה, אני רואה, זה מראה שיש הרבה כדורסל והרבה התקדמות בכל ה... סוף שעון למושקוביץ עם השלשה על הבאזר. נכון, נכון. זה יבוא. אסייג, שחלשה, קולעת אומר אסייג, כדור חוזר, שוב נתניה רצה, דרך וושינגטון, וושינגטון עם סיסוב מסיים את זויין, וושינגטון, פנוי, זורק, צולק. זה יש לו, אתה לא יכול לרדת בתחת החסימה. אולפיק עם גילינסקי, עכשיו שלושה על שניים, נתניה, ניילור, אומר יש לי מקום ללכת את הבא, נצא עם שתי עבירות. באמת להיראות כמוך בן בגיל 53. אוה מיי גאד, נשמע לך מילה טובה, תקשיב טוב, נראה לך בדמים, אה? סל בעבירה, איזה. אבל הוא מאבד את זה לשעשוע, רודף אחריו, עושה את העבירה וגם סוחט את הסל הזה. עשה את זה לפני שאלון עולה. מגיע לעזור, ומצליח גם לעצור. עכשיו רמת השרון רצה ושוב שעשוע לשתי קלות. זה מה שאומר. פוקויני מקבל. פה אין לו מה לעשות עם הכדור, פה היה מזרוק וושינגטון. ברמת השרון מושקוביץ' עם החדירה, מסיים בשמאל. מושקוביץ' 7 נקודות. נתניה חוזרת ליתרון 2. ג'קסון ממשיך לנסות ועכשיו גם קולע. יש לו 6. פוקויני נותן את זה לניילור שעולה יפה. את ההצפה יותר טובה של נתניה. וושינגטון, שעשוע מגיע לעזור, שוב ניילור מחצי מרחק, ניילור מזכיר לי בזריקה הזו, את רשד מהכדור חוזרים. עכשיו, נלסון, זה גדול על שטרנברג. כן, אבל פה יש לך סתברה. רמת השרון יש הזדמנות לרוץ, ויש לה את נלסון, שלא מצליח לעשות את העלי פעם אחת, אבל מספיק. אתה רמסה על שום טאץ' טוב, הוא קופץ גבוה. שניג, אולי עכשיו, הנה מגיעה הנקודה של תומר שניג. ניסה. איתו. נלו לוקח על רגל אחת. קשה מאוד לעצור אותו. נלסון על השני, לים. נלסון, סימין ייקח את זה. נכון. שלשה ועבירה, איגור סימין. מושקוביץ. כן, בצד הזה, יופי של שלשה. סייג, לוקח לזריקה במעבר, מחתים, מגיע ניילור לריבה, וניילור מסיים לבקר. קצת הגול. אולי ג'קסון? הנה ג'קסון, צמד. טרנברג איתו, שעשוע, פותח זווית, שעשוע חייב לזרוק בשנייה האחרונה, הוא עושה זאת וקולע, רק שתיים, אבל יש לו אותם. אם כבר הגעת על הפוקויני. טוב, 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 ניילור מתח. ניילור ביוס. פוקויני. מצוין לניילור. מצוין. להגיע לג'קסון. שעשוע.
עם החדירה, ייקח את זה, שעשוע עם עוד שתיים. כמה הכסיף אתה מרגיש, שמסתכלים על השעון. גילינסקי, מול וושינגטון, עם הסבסוב, גילינסקי, מוריד את זה טוב מאוד לנלסון סל ועבירה, החלטה נהדרת של גילינסקי. ספר של קובי בריין, ממבה מנטליטי. לא, הוא מספר על עצמו, זה לא רק הקטע של לעבוד בקטע כולה. זה עוד להיות יותר טוב מכולה. זה בדיוק הקטע. נלסון יסיים עם הטאנק! חיכית לזה. שכל הריקרונים שלהם בנוי על זה, לפי באדי לאנגליץ'. נלסון, עוד שתיים מתחת לסל. ניג. נלסון. עכשיו, אלון מרחוק! אמר לנו עליו על ידו אלון. שעשוע מגיע לדאבל. אדם. נשים על השניג. שטרנברג מניח את היופי של התקפה של נתניה. ג'קסון. נוותר על הזריקה. ניקח אותה עכשיו. ג'קסון וגם מקלע. שלוש שניות, אדם יצטרך לקחת את זה מרחוק! עם החדירה לטבעת, נחסם שם מתחת לסל, מי שמגיע זה ניילור! סל ועבר! הכי גרוע שיכול להיות. דיברנו. שלושה על שניים, ניילור, נוציא את זה לאלון בפינה! לעוד שלושה, עידו אלון. שני הזרים. נראה מה עושה, כאן רמת השרון כדי לעזור מהפיגור, קודם כל מתחילה עם עודד שעשוע, יונתן ים מעביר את זה לג'קסון, ג'קסון עם החדירה, מגיע טוב לטבעת, עושה סל ויש גם עבירה של אסנברג, ויילס פוקוין, עם הסיבסוב ספוקויני, איזה מהלך, ניילו, קח את השלושה, ויקלע אותה וושינגטון, ארבעה על שניים, וושינגטון דורש שם את שעשוע בדרך לסל. צודק, צודק הקאנטור, היה פה צעדים. וואו, כך אקטיבי, כך יפה לראות את זה. ג'קסון, אחד על שלושה, מוציא מים מן הסלע עם השתיים הללו. קויני, פנימה לשטרנברג, הנה אחד על שתיים. היי לתומה. מול ארטמן. מושקוביץ נותן לשטרנברג, שתי רגליים, כל הכוח. גילינסקי, נוציא לנלסון עם השלשה. לגבי נלסון אני חושב שאין בעיה, אני לא יכול להפסיד 20 הפרש, והזר עשה 20 נקודות שרי מרדי ולהגיד הוא את שלו עשה, אין דבר. לא, אבל אני אומר שיש מדיקות. עידו אלון יוצא קדימה, נותן לניילור. מסתובב עם הזריקה המהירה, ניילור שחקן. תקשיב טוב מה אני אומר לך. את האמת, למשחק חד צדדי. בעיקר הגנתית, לא משהו... אני אומר, אבל כן, צריך לעשות פה שינוי גדול מאוד. עדיין עם הזריקה? וגם במוסר הזה. שמת לב שרדו למגיע.